מה זה, כיסא מפלט זה הדבר הזה. לא ירוב לכם באמצע השיעור פה, אני יודע. כיסאות מפחידים אותי, אני מעדיף משהו יציב. אה, לא, לא, אין, יש יחיד כזה? יש יחיד? יש יחיד מעץ? עשה לי טוב, אני מרגיש בתא הטייס. אה, זה... נשבע לך, אני פרי לקחת ימינה. אני בחור שרגיש בתזוזות שלי. זה בסדר? זה מעוצב, מה זה, איקאה? איקאה. בסדר, איזה יופי, זה אור נאפ הזה. שתובך שם אותו. מצוין, אני מרגיש יציב. יצחק, כיסא חדש לרב. פעם הבא הוא יהיה פה אלו כיסא. לא, לא, אני מסתדר, אני יופי. אני מסתדר עם דברים פשוטים. הרב שלי, הרב הקדוש, הרב אייל גולן אמר, לא פשוט להיות פשוט. די, תעצבו אותי. הרב שלנו, רב קדוש, יהודי שרואה גם בעיניים מאחורה, הוא קדוש. ארבע עיניים לרבנו. יש פה הקדשות בלי עין הרבן פרוד יוסף, וזה לישון פה יומיים להקדיש אותם. זה מעדה ועד עולם. איזה כיף לבוא לבאר שבע. איזה כיף לבוא, אני רואה פה אנשים מדימונה, כבר העלה פשעי אהוב שלי. אני רואה אנשים פה מירוחם. מאיפה לא? יש עוד מקומות שאני לא בקיא בהם? קריית גת. נתיבות. אתה היית אצל הבאבות לפני? קיבלת כללה, אי, בחיי. פרה עליך. כל נתיבות זה מכשירים של סורוקה. MRI, רנטגן. זה כבר לא עיר, זה בית חולים. טוב, אילן, אתה בטוח שזה בסדר? אילן, באמא שלי ובאמא שלך. תקשיב טוב מה אני אומר לך, אילן. אם יהיה פה טעות זה באר שבע. אתה לא יוצא פה בלי אבוקה על האוטו. תיזהר. תיזהר, אילן. באר שבע זה לא פריירים, זה בירת הנגב. זה העיר של רוביק. טעות קטנה, יש לך מטען זרחן. מה קרה, שליש קהל פה מלווים, שליש סוחרי סמים. מה קרה לך? שליש שלישי, יוצאי הפורום. יא ביי. אני רואה פה בחורים, אני אומר להם פורום, רואים כלוב. יא. איך כיף לבוא לבאר שבע, השם ידי. הייתי עכשיו פה בשיעור לפניכם, חוג בית, את משפחת יעקובוב. השתבח שמו, איזה משפחה יקרה, באמת. באמת, אני גם עברתי שם סחיטה באיומים. אמר לי מישהו, מה אתה בוחר, רב? אמרתי לו, ביבי. עזוב אותי! אמרתי לו, ביבי, אמר, אתה משלנו ברתוחה. מה קרה לך? מה קרה? תגיד לנו, בני גנץ, אתה מקבל, מה קרה לך? אל תקווקזי, מה קרה לך? היה לי חבר, ג'ימי. ג'ימי קווקזי, לא הולך ביחד, אבל קראו לו ג'ימי. ואנחנו, יש לנו חבר במשותף שעלה מקווקז בגיל מאוחר. חבר טוב, באמת, חבר טוב. איש יקר מאוד גר באולגה. והוא חידש לג'ימי חידוש, ג'ימי חידש לי אותו. הוא אמר לי, אתה יודע ש... זוהר ארגוב? הוא היה קווקזי. אמר לו, איך? הוא אומר לו, זוהר, ארגוב! ארגוב זה קווקזי! הוא אומר לו, אז איך זוהר? הוא אומר, הוא היה בקווקז זוריק. אה, נעשה. טוב. באר שבע קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את הקהל הקדוש בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן.